פרשת השבוע, פרשת בהר. התורה כאן יש לה פרשה שלמה בתוך פרשת בהר שמדברת על נשך ומרבית, ריבית. הלכות ריבית הן הלכות מאוד קשות. יש הרבה הלכות שלפעמים אם אדם לומד את זה בצורה רצינית כמו שצריך בעיון, אז הוא יודע שלפעמים יש דברים שזה אדם חושב, מה יש בזה? זה לא כל כך בעיה, זה לא, למה זה ריבית? זה לא ריבית. חושבים שזה בסדר, וזה ריבית דאורייתא. ולפעמים בדיוק להפך, דברים שנראים לאדם שהם בעייתיים מאוד, שזה ריבית, ומצד ההלכה זה לא ריבית. לכן חשוב מאוד שכל אחד, על כל עסקה שהוא עושה, או שילמד את ההלכות כמו שצריך, או שילך וישאל תלמיד חכם שבקי בהלכות. ואם הוא מבין שיש בזה בעיה בהלכה, בחלק מהמקרים אפשר לעשות יותר עסקה. ויש מקרים שאי אפשר לעשות יותר עסקה. אז צריך להיזהר מאוד. כי כתוב שאדם שחס ושלום נכשל בעוון הזה של ריבית, לא יקום בתחיית המתים. מספרים שהיה פעם איש אחד יהודי, שהיה כל המסחר שלו ריבית. וכמה שהרבנים דיברו איתו והזהירו אותו, שום דבר. ריבית קצוצה, זה היה המסחר שלו. בנוסף על כך, הוא היה קמצן גדול ואף פעם לא נותן צדקה. והנה האיש הזה הלך לעולמו. הרב קרא לחברה קדישה ואמר להם, תמכרו לו את הקבר פי 10 ממה שזה עולה. פי 10. הבנים שלו כעסו מאוד, מה זה? מה פתאום אתם מחייבים אותנו כל כך הרבה? הם פנו למושל של העיר ואמרו, תראה מה הרב עשה לנו פה, פי 10. המושל קרא אל הרב. הרב ענה לו, תשמע אדוני, אנחנו היהודים מאמינים כולנו בתחיית המתים. זאת אומרת שכל בן אדם שאנחנו קוברים אותו באדמה, אנחנו מזכירים לו את האדמה. זה רק שכירות. אחרי זה הוא יקום וזה כבר לא יהיה קבר. זה זמני. אבל האיש הזה היה סוחר בריבית. וסוחר בריבית הוא לא יקום בתחיית המתים. ממילא אנחנו מוכרים לו את האדמה. ולמכור זה עולה פי 10. מוסר לכל אחד מאיתנו, להיזהר מאוד באיסורי נשך וריבית. כל אחד ואחד מאיתנו שישמור על עצמו באיסורים הללו, חשוב מאוד להתייעץ כמו שאמרתי, וכדאי להיות מחמיר בהלכות הללו.